אני מנסה לעשות איזה זיהוי לשאלה הזאת, אני רואה פי. זה אומר שאני אוכל להיעזר כאן ביחס, אני יכול לסווג את זה, להסתכל על זה גם כשאלת יחס. אבל כיוון שיש לי כאן איזשהו סיפור על גברי עם נעלמים, אז אני אפתור את זה בתור שאלה כללית. אני אעזר כמובן ביחס. אז איזה זיהוי? בעיה כללית. איזה סיווג? משוואה. כלומר, אני אפתור אותה בעזרת משוואה, ואני אחזיק לנגד עיניי תמיד את קריאת היחס. השלב הראשון ב-Easy Way של בעיות כלליות, זה רשימת מקולת. אז ברשימת מקולת אנחנו יכולים לכתוב את אבי, יוסי ובני. אבי, יוסי, בני. אנחנו נסמן אותם באות הראשונה של שמם, אבל אני יודע שאני מעדיף להתחיל מהאיבר הקטן ביותר. אני אקח את יוסי. אני יודע שאבי צורב 7 שירים יותר ממנו. כלומר, יותר זה יתר גיל של חיבור. ובני, לעומת זאת, מבריח פי 2 ארגזים יותר מאשר שיוסי. כלומר, פעמיים Y. פי 2, אם בני, אם יוסי יהיה Y, בני פי 2, אז הוא יהיה 2 Y. ולכן הגעתי לכאן. עכשיו אומרים לי, אם יש לי איזשהו תנאי, אז אני אנסה לעשות מצב חדש. כמו של חלפו שנתיים, אז אני כותב דינה פלוס 2. אם אבי היה צורף פי 3 שירים, כלומר, אבי, 3 כפול Y פלוס 7. זה אם. ובני היה מבריח ארגז אחד יותר, כלומר 2 Y פלוס ארגז אחד. היו השלושה מבצעים ביחד. מה התרגיל שלי של ביחד? חיבור. על יוסי לא אמרו שום שינוי, כלומר החיבור של שלושתם, בואו נרשום את זה לפני שנמשיך לשלב הבא, קריאה איטית היא המפתח להצלחה בשאלות מרובות שלבים. הסכום של שלושתם יחד הוא 3 Y פלוס 7 פלוס Y פלוס 2 Y פלוס 1. הסכום שלהם ביחד היה פי 2 יותר עבירות ממה שהם מבצעים כיום. כמה הם מבצעים כיום? Y פלוס 7 פלוס Y פלוס 2Y. זה הסכום הזה. זה הסכום פעם, סליחה, זה הסכום היום, וזה הסכום אם. כלומר, יש לי איזשהו מצב עשוי להיות. מי הוא החלש? אני שואל את עצמי, כי אני יודע שאני צריך לחזק את החלש כשאני בא ליצור משוואה. משוואה היא מצב של שוויון בין שני הצדים. אז החלש צריך חיזוק. זה גדול פי 2 מזה, ולכן כדי שזה יהיה שווה, אני אכפיל את כל האגף הזה פי 2. בואו ניגש לסדר את המשוואה. 3y פלוס 21 פלוס, אני כבר יכול לסדר את זה, 3y פלוס 1 שווה 2 כפול, נסדר, יש לי 2y ועוד y ועוד y, 4y פלוס 7. אני יכול להמשיך לסדר, יש לי 3y פלוס 3y, כלומר 6y פלוס 22 שווה 8y פלוס 14. 6y בצד הזה, 8y בצד הזה, אני מעדיף להעביר לצד שבו y יהיה חיובי, ולכן את ה-14 אני אעביר לצד השני. 22 מינוס 14 שווה ל-8y מינוס 6y. כלומר, 8 שווה 2y. עכשיו, לפני שאני מחלק ומוצא את y, נשאלתי, איפה זה? הנה. כמה שירים אבי צורב כיום? אבי, אני צריך לחפש את y פלוס 7, ולכן אני כן צריך להמשיך ולחלק. למה בדקתי את זה? כי אם היו שואלים אותי על בני, בני הוא 2y, כלומר כבר הגעתי לתוצאה. אני מחזיק בראש איזה נתונים היו לי בהתחלה. אז אני אכן אחלק את כל המשוואה פי 2, יצא לי ש y שווה ל-4. אני חוזר לאבי, אבי הוא 4 פלוס 7, 11, ולכן מדובר בתשובה 4.